שהוא עינג אותי. הוא קיבל אורגזמה. זה אם הוא גומר, וי, הצלחתי. בסוף הרגשתי שהם בסקס כדי לספק את עצמם. נגמור מאוד מאוד חזק. גבר ואישה בסיטואציה, צריך להיות סקס, כאילו ככה זה עובד, לא? נגמור כמה פעמים. לא, רק תוריד את החולצה, שיהיה לנו יותר אווירה טובה. כל העולם המיני שלי היה מבוסס על או פורנו או שפה של אלימות. מי גומרת בסקס? מחדירה. אם את גומרת מסקס, בורחת. ופתאום משהו קורה. אני מבינה שיש סקס אחר. עשינו 6.5 שעות מאז אהבה. אפשר להניח לך ליד על הלב? שקתי, אהובה שלי. מה תרצי להסיר על מנת להיות נוכחת? אני מסירה את השליטה ואת האשמה ואת הבושה לאורך שנים. אני אוהב אותך. מה שלומכם? וואו. את רוצה לספר על התהליך? מה זה שפיכה נשית? שפיכה נשית היא תופעה בגוף האישה. יש אזור שנקרא אזור הג'י, בעת מעשה אהבה, או בכלל בעת התעוררות מינית, לא רק מעשה אהבה. האזור הזה נהיה בעצם כמו ספוג הזה, הוא מכיל המון נוזלים, ובעצם הגוף רוצה להוציא, לשחרר את המים. ומה התחושה של זה? מה את מרגישה כשהמים יוצאים ממך? שחרור מאוד גדול. Mm-hmm. כאילו, כזה. המיניות היא רק שער להתפתחות הרבה יותר גבוהה. דרך המיניות זה הפורטל שנפתח לי להגיע למשהו הרבה יותר גדול ממני. שפיכה נשית היא אחד הז'אנרים הנצפים ביותר בפורנו. היא מתוארת בתור הגביע הקדוש של העונג, וההגעה אליה הופכת לא פעם לתחרותית ומשימתית. בשנים האחרונות היא גם הפכה למוצר, עם סדנאות שמלמדות זוגות איך להגיע לעונג הנחשף, בתקווה שידעו לקחת את הזמן וליהנות גם מהדרך. אני לא רשתת מאור. בשנים האחרונות ריאלתי עשרות נשים וגברים על המיניות שלהם. למדתי שלכל אחד ואחת מאיתנו יש סיפור מורכב ומאתגר שקשור למיניות. זהו סיפורם של יעל וגבריאל. אני גבריאל. אני גבריאל דיקפואה, בן 61 עוד מעט. ואני גר בחיפה. ומנחה סדנאות לזוגות עם יעלי. שמי יעל קרן אור. אני בת 53. אימא לארבעה ילדים מדהימים. במהלך הגירושים שלי, הייתי במצב מאוד מאוד ירוד. אנרגיית החיים שלי הייתה אפס. אני יכולה להעיד שהייתי חיה, אבל מתה. חיה לאוטומטים שלי, על דפוסי ההתנהגות, וממש, אני יכולה להגיד שהייתי טייס אוטומטי. ובעצם הלכתי למטפל ההוליסטי שלי. וחלק מההצעות שלו היה ללכת לעולם הטנטרה. כדי להניע את האנרגיה. ואני מאוד התנגעתי, אמרתי לו, זה לא מעניין אותי, מיניות ומן הסתם אורגיות בשבילי טנטרה הייתה אורגיה. אז הוא אומר לי, זה לא אורגיה, תירשמי. וזהו, והסדנה מתחילה. ושואלים, מי רוצה לשתף? אש. עולה ראשונה. אתה שמת לב אליה? אני שמתי לב אליה מהשנייה שהיא קמה לשתף. ומה שחלף לי בראש, בקטע הזה, זה מי זאת השופוני הזאתי? כאילו, אישה, כוחני, תופסת מקום. טורנדו נכנס לתוך הסדנה כזה, ככה חוויתי אותה. ואנחנו מוצאים את עצמנו בסוף הסשן הראשון ביחד, מדברים, היינו במרכז האולם. אנחנו לא מדברים, סליחה. הוא אוקיי. ניגש אליי. אני ניגשתי, כן. הוא אומר לי משפט מאוד מאוד שמלווה אותנו. אני צוחקת על זה.
הוא אומר לי, אני לא מחפש זוגיות. אני עושה עבודה במיניות גברית. אני חודשיים אחרי פרידה ואני בכאב מאוד גדול. והוא באמת סיפר לי על כל הסדנאות שהוא יוצא. מה שאני רואה שם זה עיניים מאוד מאוד טובות. וזה היה המפגש הראשוני שלנו. מה קרה אחרי הסדנה? המשכתם לשמור על קשר? כן, פה ושם, שמרנו על קשר. ומתחיל בעצם... הפכנו לחברים טובים מאוד. אנחנו יושבים... אפלטוני לגמרי. אפלטוני לגמרי. ממש אפלטוני, ממש ממש. אני גם לא מרגיש צורך ואין משיכה בכלל בקטע הזה. לאט לאט, בלי להרגיש, הלב יותר ויותר נפתח וזה, ואנחנו מחפשים את התהליך הבא. ואנחנו מוצאים את התהליך הבא, שהוא תהליך מאוד מאוד עמוק מבחינת חקירה, קוראים לו מקדש, מרחב שהוא מרחב מיני ביסודו. זה בעירום המקדשים האלה? עכשיו, המקדשים האלה מאפשרים עירום חלקי או מלא. יש גבולות שלא מאפשרים בעצם קיום חופשי של יחסי מין בתוך המקדש, שכולל חדירה של איברי מין. עכשיו, המקדש הספציפי הזה מתעסק בעצם בחקירה שנעשית עם כיסוי עיניים, ללא דיבורים, רק חוש מישוש, מגע ושמיעה. שלושה חושים. ניתן האות, ואני, לפני שאני שם כיסוי עיניים, נותן שיקה קטנה על הלכי ליעל, ואומר, תהני במסע שלך, אני יוצא לחקור. ומכיוון שיש כיסוי עיניים, אז הכל נעשה בזחילה, בעצם על ארבע. אחרי כמה דקות אני פוגש אישה. אוקיי, מתחילים קצת מגעים ראשונים, אין לי מושג את מי פגשתי. ולי יש מושג, אני מזהה את הצמידים שלו, ואני אומרת, יופי, הגעתי למקום בטוח, אני לא זזה, הכל טוב. מתחילים קצת להתלטף וכאלה, ו... עוד לפני ליטוף יש את חוש הריח, להריח. כן, קצת מריחים, קצת ממששים. רגע, מי זאת האישה הזאת עכשיו שפגשתי? אין לי מושג שאני... אתה לא מזהה את הריח? אני לא מזהה אותה. לוקח עוד כמעט 40 דקות, 45 דקות, עד שאני מזהה אותה. ויש לי בושם שכולם מזהים ממרחקים. תבין, אני עם הבושם הזה, אולי 10 שנים, כולם מזהים. ואני לא. הוא לא מזהה. מהרגע הזה, עד סוף המקדש, אנחנו יחד. חלק מהבגדים בהמשך קצת יורדים, ואז לאט לאט, טוב, בואו נעלה קצת גם לחלקים יותר עליונים של הגוף, כדי לראות ולמשש שם, וקצת יותר באזור הפנים וזה, ואז אני מגיע לצוואר ופוגש את השרשרת הסתפים של יעל. אוקיי? ואז אני מבין שהייתה איתי כל הזמן הזה. יעל, מה את מרגישה כשאת מזהה אותו? שם נופלת לי תובנה. כשהוא עינג אותי, הוא קיבל אורגזמה. לא הייתה חדירה. אני לא הענגתי אותו. והוא, רק מלענג אותי, שזה לא חדירה, זה לא קיום יחסי מין, זה רק חקירה של גוף. מקבל עונג מאוד מאוד גדול. אורגזמה מאוד מאוד חזקה. אני חווה את האורגזמה הראשונה שלי ללא שפיכה שם. יש הרבה מאוד אנרגיה שזזה בגוף. ולכן בעצם יכולתי לחוות מתוך מקום מאוד מאוד מענג את האורגזמה הזאת עבורי. אתם יוצאים מהסדנה ומה קורה? אנחנו יוצאים ביחד ואנחנו מיישנים בחוץ. ועכשיו שאלה אחרי התהליך הזה. אוקיי, מה עכשיו? נסענו אליי. אני כבר לא זוכר כמה שעות עוד היינו בתוך מעשה אהבה מטורף. עשינו 6.5 שעות מעשה אהבה. עד הבוקר. יד אלוהים נוגעת בי. והשפיכה הנשית בעצם קורית לי איתו פעם ראשונה שאני מודעת אליה. שערי שמיים נפתחו לי. אף נסחך, עולם המושגים שלי השתנה. קיבלתי תובנות לגמרי אחרות. הבנתי מה חיפשתי כל החיים.
האלוהי שבי בתוך האלוהי שבך.